013. Night Vision. ואנחנו בתוך המשחק הראשון, בסדרה השנייה היום, בין מוסקו, הפרוטוס הכחול, לבין בלייט, הטרן הירוק, שכרגע הודיעו לנו, הודיע לנו פחות או יותר, שהוא כבר לא בקבוצת PW. אז אנחנו מאחלים גם למיכאל, שזה בלייט, וגם ל-PW בהצלחה בהמשך. אולי נראה אותם עוד חוזרים לשתף פעולה בעתיד. בכל מקרה, בלייט כרגע הוא סוכן עצמאים, והוא מתחיל את הוול-אוף שלו, סטנדרטי לחלוטין. הפעם השחקנים במיקומים הפוכים בדייבריק, שזה עלול להיות אפקט פסיכולוגי מאוד חזק. האם גם התוצאה תתהפך? או שמה מוסקו ינצח שוב על דייבריק, ינצח שוב את הסדרה ויעלה מהמקום השני? מי שמפסיד את הסדרה הזאת, חבר'ה, יוצא מהתחרות כרגע. רציני. רציני, רציני, רציני. מוסקו כרגע יצא עם הסקאוט שלו. בלייט גם כן יוצא עם SCVs, בודק פה שינניגנס של מוסקו. או, לא רק בודק שינניגנס של מוסקו. הוא עושה פה טורקס. הוא עושה פה טורקס בלי גז. מוסקו, מוסקו. האם תדע שזה מגיע, מוסקו? קשה, כל כך קשה, להיות שחקן פרוטוס ולדעת שזה מגיע. הוא לא רואה גז. הוא לא רואה גז, הוא לא יודע. סקוטי doesn't know. ושימו לב לזה, בלייט אפילו קולט הפרוב הזה בפנים. כל כך חכם מבלייט לעשות את זה. קולט הפרוב הזה בפנים, ומוסקו. אבל זה מוסקו. ומוסקו לא הולך פה על אקספנד מהיר. מוסקו עם דאבל הסימילייטורים. אחד עם שלוש עובדים, אחד עם שתיים. אני מאמין שזה מכוון. אבל האם זה יהיה מספיק? אנחנו נאלץ לחכות ולראות. כמובן שאין גז, זה אומר שכל מה שאפשר להוציא זה מרינס. שאלה אם כמות מרינס פה תהיה מספיקה או לא. סטוקר ראשון בדרך, ותיאורטית, אפשר גם עם סטוקר אחד להוריד את כל המרינס האלה, אבל זה כמובן תיאורטית, כי בפועל סטאטר סטפ טוב יצליח לפגוע בסטוקר. מוסקו עם סטארגיט? וואט? אני לא יודע אם זה פיניקס פליי, כי זה לא מרגיש לי כמו וויד ריולין, אבל נאלץ לחכות ולראות. בינתיים שימו לב לכל המרינס האלה שמגיעים לפה. מי בלייט? בלייט? בלייט, מתי אתה יוצא עם כל המרינס שלך? אנחנו מחכים ליציאת מצרים, לאקסודוס שלך. מוסקו ממשיך לחפש פה את ה-SCV הזה. אותו SCV עם כל כך מעט חיים, ועכשיו הוא ימצא אותו. מוסקו, כן, מוריד אותו. וזה יכול להיות מאוד משמעותי, ואנחנו רואים פיניקסים. פיניקסים. צריך להגיד תודה למוסקו שאנחנו רואים ממנו את הדברים האלה. כל כך כיף לראות את הדברים הבלתי שגרתיים האלה. אבל מוסקו עם גייט אחד בלבד וסטארגייט, הם נמצאים במצב מאוד בעייתי, ועכשיו מוסקו רואה את כל המרינס האלה ואומר לעצמו, נראה לי משהו פה חשוד. וכל מה שיש למוסקו זה זילות אחד, סנטרי ושני פיניקסים. זה לא התשובה לכל המרינס האלה, ממש לא. ועכשיו מוסקו רואה את זה, רואה את המרינס האלה באים ואומר, או גד, או גד, או גד, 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 וזורק לפחות גייט אחד. קרונובוסט עכשיו לעוד סנטרי. הוא ינסה להחזיק את הרמפה כמה שיותר, אפילו יש כאן SCVs שעושים פול. אנחנו רואים פורספיל טוב של מוסקו, ימנע מהכוחות האלה בינתיים להגיע, וזה למה לא רואים בדרך כלל פיניקס פליי. זה ביל מאוד, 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 מאוד ריסקי. מאוד ריסקי, מוסקו צריך לשחות פה. כל שנייה שהוא יכול, עושה כאן מורף לעוד סנטרי. האם לסנטרי הנוספת? כן, יש לו פה אנרגיה לעוד שני, עוד שני פורספילדים, שזה מאוד קריטי בשלב הזה.
עכשיו אנחנו רואים את בלייט מנסה לעלות, בלייט מנסה לעלות. אוי אוי אוי, כל כך קרוב, כל כך קרוב, ומוסקו חייב לעשות נזק עם הפיניקסים האלה. הוא עולה לפורגייט? מה? פורגייט? סטארגייט? מוסקו, מה אתה עושה פה בינתיים? כל האנרגיה של, של הסנטריז האלו מתבזבזים על פורס פילדים. זה אומר שיהיה פחות אנרגיה לגרדיאן שיל, פחות גז ליחידות איכותיות. בלייט ללא ספק הוא המרוויח הגדול מהטרייד הזה. הטרייד הבלתי נראה הזה שהיה. כי האקספנד שלו כבר up and running. הפיניקסים האלה הם סך הכל שלושה פיניקסים. הם יורידו עובדים. או הם חייבים להוריד עובדים, אם לא מוסקו נמצא די בצרות מבחינתו. צריכים להיות בזמן מספיק מרינס פה, יש מיסיל טורט אחד שיעזור להתקודד עם הפיניקסים האלה. ועכשיו מוסקו יתחיל להוריד עובדים. כמה? האם זה יהיה מספיק? אנחנו נאלץ לחכות ולראות. עוד קנון עולה פה, מוסקו מתחיל לעשות הרבה מאוד נזק עם הפיניקסים שלו. מתחת המשחק הוא רק שישה עובדים. זה הרבה, זה לא מספיק. זה הרבה, זה לא מספיק. רק עכשיו מוסקו הולך לשים את האקספנד שלו. כל כך, כל כך, כל כך מאוחר. כל כך מאוחר. סטארפורט בדרך. בלייט, up and running, עם הנאצ'ורל שלו. מוסקו הולך להגיע לפה, אולי הוא ננסה לעשות פה איזשהו סוג של התקפה. בינתיים מריד במיקום טוב, מצליח לאתר את הפיניקסים האלה לפני שהם מצליחים לעשות נזק. מספיק מרינס במיין, עם טורט אחד בכל מינרל ליין, זה יותר ממספיק להתמודד עם הפיניקסים האלה. מוסקו, האם הוא ירצה להיות אגרסיבי? נאלץ לחכות ולראות. למוסקו יש מספיק יחידות פה כדי להוריד את הפיניקס האלה, אז זה נגע וואטשטאור. ועכשיו למוסקו יש חמש פיניקסים. חמש פיניקסים ללא ספק יעזרו לו להתמודד עם דרופים, אבל מספיק מרינס עם טורטים פה, ימנעו ממנו לעשות כל נזק אקונומי כזה או אחר, וזה ישים אותו שנות אור מאחורה בכל מה שקשור לספלאש דמג', שכל כך חשוב ספלאש דמג' נגד ביובול. פיניקסים מעולים בביובול כי הם מצליחים להוריד את המדיווקים בזמן הזה. עכשיו אולי מייקרו טוב, הוא יצליח להוריד פה עוד כמה עובדים, מצליח לתפוס עוד שניים. טרייד בסדר למוסקו, שמצליח למצוא את הפרצה בהגנה בדיוק שכל המרינס האלה היו אוטו פוזישן, שוב מצליח למצוא כמה מרינס משוטטים, ממשיך לעשות כמה שיותר נזק המוצרים לגרום לפיניקסים האלה להשתלם. בינתיים הרבה מאוד מרינס מבלייט עושים את דרכם בהמשך המפה פה, ומוסקו רואה את זה, יש לו סטוקר בזנגה וואטשטאר, צריך לא להפסיד אותו, הוא יפסיד אותו פה. מוסקו, מוסקו, מוסקו צריך לשים לב לכוחות שלו. בינתיים יש לו פה מספיק יחידות כדי להתמודד עם הרינפוש הזה. אפילו הרבה מאוד יחידות ושני מדיווקס בחוץ. זה הזמן שמוסקו צריך לנצל את הפיניקסים. שימו לב למדיווקס האלה. מוסקו צריך לתפוס אותם. אם הוא מצליח לתפוס אותם שהם באוויר, כל כך משתלם. זה יהיה כל כך משתלם למוסקו. זה מה שהוא צריך במשחק הזה כדי להטות את הקף. בינתיים בלייט משחק מאוד דפנסיבי. זה שלב של אתרן, בדרך כלל יש בסיס שלישי, אבל בלייט בוחר להוסיף עוד ברקסים. הוא עולה לחמישה ברקסים, חמישה ברקסים ודאבל סטארפורטס. הקאונטר לפיניקסים זה קומנד סנטרים. מי שדווקא שם את הבסיס השלישי המהיר זה דווקא מוסקו. יהיה מעניין לראות. מוסקו עם דאבל רובוטיקס. שני קולוסוסים את הטיים וגם תרמלנס בדרך. אנחנו צריכים לראות את הפיניקסים האלה חוזרים להתמודד עם הצבא הזה. זה בדיוק מה שהולך לקרות. זה בדיוק מה שהולך לקרות, ובלייט הולך כרגע. או שעושה ישלח סקאוט בודד לבסיס השלישי, נראה אם יש שם אקספנד. בינתיים הפיניקסים האלה יבואו לפה. לא, בינתיים לא, הם בינתיים מחכים לדרופ, וברגע שהם יקראו לשירות הם יחזרו. ומוסקו מבין, הכוח הזה עבר לבסיס השלישי שלו.
צריך להביא את הפיניקסים שלו. צריך להביא את הפיניקסים שלו, והפיניקסים שלו עכשיו יגיעו. וברגע שהם יגיעו, הם יעשו הרבה מאוד נזק. כן, הם פשוט יורידו, הם פשוט יורידו את המדיבקס. הוא צריך להיזהר, אבל על הפיניקסים שלו. מורידים מדיבק אחת, מורידים את השנייה. יכולים גם להוריד את השלישית, וצריכים להוריד את השלישית. במיוחד שיש כאן אפילו דאבל קולוסוס. דאבל קולוסוס ומוסקו. מוסקו, מוסקו, יש פה מדיבק מלאה, יש פה מדיבק מלאה, יש פה מדיבק מלאה. ושאלתי את עצמי, למה מוסקו לא תוקף, מה הוא עושה, והיה פה דרופ במיין, וחיפשתי את זה במינימפ, אבל בגלל שבלייט בצבע ירוק כנראה, שמוסקו עם יותר מדי כחול במינימפ פה, גרם לי לפספס את זה. כמה עובדים נהרגו פה? ארבע. ארבע מתחילת המשחק, מה שאומר לא יותר מדי, ואיפה הבסיס השלישי של בלייט? איפה הבסיס השלישי של בלייט? בלייט עומד לסיים את המינרלס שלו כאן. הוא צריך בסיס שלישי מהיר. מוסקו בינתיים כבר סיים את הבסיס השלישי שלו. יש לו שני קולוסוסים ועוד שניים הולכים לצאת עכשיו. ארבע קולוסוסים עם פיניקסים. גם אם יהיו פה וייקינגס, הם יעשו טארגט פייר לפיניקסים. הפיניקסים יכולים להוריד גם את הווייקינגס האלו. כל כך, כל כך משמעותי. מוסקו נמצא במצב מעולה. מוסקו נמצא במצב מעולה, אבל ארבע וייקינגס את הטיים יכולים אולי לעשות את הקאפ. עכשיו הווייקינגס תופסים את הפיניקסים אוטו פוזישן החלוטין, יותר נכון מוסקו זורק את הפיניקסים שלו ככה לחינם לטריידים עם הווייקינגס, מוסקו. אבל עכשיו מגיע הכוח המרכזי של מוסקו, הולך לעשות טארגט פייר, אבל שימו לב לקונקייב המעולה הזה של בלייט, אין זה מספיק, אני לא יודע, פורספילדים טובים של מוסקו קולים הרבה מהיחידות של בלייט מחוץ לדיינג'ר זון. יש פה עוד מספר וייקינגס שעושים טארגט פייר, יורידו קולוסוס אחד, נשארו פה שתיים, ובלייט הצליח להוריד את הכוח הזה. אנגייג'מנט רע מאוד של מוסקו, ומוסקו יודע את זה. אין לו פרוקסי פיילון, הוא לא שלט טוב בפיניקסים שלו, אבל למוסקו יש יתרון גדול. הבסיס השלישי שלו עובד במרוצם. בלייט כרגע ב-1-1, בזמן שמוסקו עדיין ב-0-0 באפגריד שלו. 18 דקות במשחק. ה-Weapons Level 1 רק עכשיו עומד להסתיים. טיפה מאוחר מדי. מוסקו פה עם סטוקר שנותן לה הרבה מאוד מידע מתי הכוח הזה מגיע. וזה כרגע כל כך חשוב מבחינתו של מוסקו לדעת מתי הכוח הזה, מאיפה הכוח הזה מגיע. הוא יגיע לבסיס השלישי, יש כאן פרוב שעושה כאן פטרול, והוא כמובן ייתן לו את המידע שהוא צריך. בלייט הולך להגיע לבסיס השלישי והולך לשים את הווייקינג שלו במיקום מעולה. הוא ינסה לעשות טרייד עם הקולוסוס האלה. הקולוסוס ינסו ללכת אחורה. בזמן הזה הם לא עושים דמג'. הם פשוט יפלו פה אחד אחרי השני. ובלייט הולך לעשות מרצ' און עם חלק גדול מהצבא שלו. בזמן שהקולוסוס הזה מאחורה, יש מצב שמוסקו יצליח להדוף את זה. ואם הוא מצליח להדוף את הפוש הזה, יכול להיות שאנחנו נראה ג'י ג'י מבלייט. אבל אני לא יודע אם הוא יעדוף את הפוש הזה. מצב הסופלי 73 מול 83 לבלייט, אין בסיס שלישי. כל מה שהוא רוצה להשיג זה נזק מקסימלי, ואם הוא יוריד את הבסיס השלישי הזה המצב יתאזן, יתאזן את טובתו של בלייט, יתאזן ולא ספק את טובתו של בלייט כרגע. מה יש למוסקו? אין לו כמעט כלום. כל הסטוקרים האלה מול מורדרים לא שווים כלום. הבסיס השלישי נופל. בלייט עכשיו במצב מצוין. האם אנחנו נראה את בלייט עולה על חשבון מוסקו? ללא ספק, בלייט הולך לנצח את המשחק הראשון. מוסקו עכשיו מגיע עם שני קולוסוסים, ושני הקולוסוסים האלה הולכים לספוג נזק גם מהווייקינג, גם מהסיראונד של בלייט. יופי של משחק של בלייט פה. הולך לקחת את המשחק הזה. 98 סופליי מול 57. הבסיס השני הולך ליפול. אין יותר ספלש דמג. ג'י ג'י של מוסקו.